יש לכם או סידורים או תנכים, אז תפתחו פרק צדיק ותהילים, תפילה למשה. פרק צדיק, תפילה למשה, זה מופיע גם בסידור במזמורים של שבת. תפילה למשה איש אלוקים. או בתנך, פרק תהילים, תהילים פרק צדיק. הפרק הזה זה פרק ראשון מתוך 11 פרקים שמשה רבנו אומר. אם תסתכלו ברש"י, רש"י מפרש של הפסוק הראשון, תפילה למשה איש האלוהים, אומר זה אחד הראשון ב-11 הפרקים המזמורים שאמר דוד, שאמר משה רבנו, ובעזרת השם נשתדל להסביר אחר כך למה המזמורים האלה נמצאים פה ולא בתורה. יש למשה רבנו אפשרות לומר אותם ב5 חומשי תורה, והם אומרו אותם פה. אז למה אומר אותם פה? אם תקראו אותם, אם נתבונן בהם, נראה שאלה מזמורים שאפשר לומר אותם רק פה. רק בתקופת דוד המלך אפשר לקלוט אותם ולהבין אותם. אבל בתקופת המדבר, 40 שנה, הם לא הצליחו לקלוט את המסר הזה של של הפרק. אז ברשותכם, נתחיל רגע מסוף הפרק, שמדבר על הגאולה. אם תסתכלו, תחילת הפרק אומרת תפילה למשה איש האלוהים, שזה כאילו הביטוי הכי נשגב יש, שאפשר לומר על משה רבנו, נכון? כן? מעון אתה היית לנו בדור ובדור. מה זה מעון אתה היית לנו? אנחנו זכינו להיות אצלך בארמון. גדלנו אצלך בבית. הכי טוב עלי אדמות. מה יותר טוב מזה יכול להיות, נכון? ומתי אנחנו אצלך בבית? בטרם ערים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם ועד עולם אתה אל, לפני שבכלל נברא העולם, אנחנו, המחשבה שלנו, חכמינו אמרו, מחשבתם של ישראל קדמה לעולם. זאת אומרת, לפני שבכלל בראת את העולם ויצרת את הערי ואת היבשת, לפני שהכל נברא בכלל, שהכל היה, איך אומרים, מחשבה בלבד. כבר אז זה היה, זו הייתה התוכנית, זה כמו אדם, שכשהוא רוצה לבנות בית, לפני שהוא קונה את הקרקע בכלל, לפני שהוא חושב איך יהיה הבית וכמה חדרים, ואיפה יהיה המטבח ואיפה יהיה הסלון, הוא רוצה לגור, נכון? הוא רוצה שיהיה לו בית. אחר כך הוא חושב איפה, בצפת או באילת, ואחר כך הוא אומר, טוב, איפה, ליד הים או על ההר, וכמה חדרים וכו'. ומעץ ומאבן. וזה הפרטים. אבל יש קודם כל את הרצון הראשוני. אז לפני הכל, לא, ברצון הראשוני אנחנו היינו שם. אז מה אדם צריך להיות? הכי שמח על האדמות, נכון? אבל הפסוק השלישי הוא פסוק מבאס קצת, הרביעי. תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם. כן? למה? קשה להבין, נכון? אחרי שאתה נמצא בארמון המלך, גן עדן. אז מה, למה אתה שבת? תן לו שדקה. למה, על מה יש לשוב? כי כולנו יודעים מה היה בתקופת משה רבנו. כן? הם היו באמת במקום הכי מעון אתה היית לנו. במקום הכי טוב עלי אדמות. לא יכול להיות יותר טוב ממנו. כתוב עליהם, ויניקהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. אלוקים כאילו מניק אותם. כן? וישא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. הכי אהבה שיש, הכי חום שיש.
נותן להם לתמן, שזה הדבר הכי, הכי נשגב שיש יותר מכל המסעדות והמטעמים שבעולם, והכי, הכי שיש. עוטף אותה בענני כבוד, ממש. ממש, ועשה אתכם כפן אשר אם הביא אתכם אליי. אבל יותר מזה, הוצאתי אתכם עכשיו מבית עבדים, הייתם שם סמרטוטים, מושפלים, רמוסים. הייתם במקום הכי רע, הכי גרוע שיכול להיות. תמן לא נותן לכם, ולבנים אמרו לנו עשו. לוקח אתכם לארץ זבת חלב ודבש. הכי שיש. עם ישראל היה צריך כל היום לרקוד להשם יתברך, מזמור לו תודה, נכון? הביאו להשם כל הארץ. זה מה שצריך לעשות כל היום. רק להגיד תודה כל היום, משתחוות, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני השם עשינו. זה מה שהם צריכים לעשות, נכון? לכאורה. אבל המציאות היא כמו כידוע הפוכה. לא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים, למור חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי טוב לנו עבוד את מצרים ומותנו במדבר. מה זאת עשית לנו אצלנו במצרים? כל הדרך, תלונות, דחיות, מתעוננים, מתלוננים, רוצים לחזור למצרים, כן? נתנה הראש ונצאו במצרימה, הם לא קולטים את טוב השם, נכון? אנחנו שם? כן או לא? הם לא קולטים את טוב השם. הם לא קולטים את שום דבר. ואז הוא אומר להם, כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור והשמורה בלילה. מה זה אכפת לנו עיניו של הקדוש ברוך הוא? עיניו של הקדוש ברוך הוא, זה מבט שלו. הוא מסתכל כאילו מבט כולל, תוכנית שלמה. כן? אדם יכול להסתכל באותו מבט. כתוב שהקדוש ברוך הוא לוקח את אברהם אבינו ומראה לו את כל ההיסטוריה. את כל. מתחילה ועד סוף. או גם עם ישראל בשירת הים, ראו את כל ההיסטוריה. אז שרו את שירת הים, שרו. נכון? הם ראו את הכניסה לארץ, בים את המקדש, את ימות המשיח, שהם לא יכולים לעבוד, אז הם שרו, ושרתה להם רוח הקודש. אבל אם אדם רואה רק את הרגע, אז הוא מבואס, וואו, היו לי חצילים, אין לי עכשיו. היו לי קישואים, אין לי. היו שומים, מה נעשה בלי שומים? והיה דגים, חינם, וואו. אז אלוקים הוא רע אלינו. יש איזה פסוק שאני זוכר שפעם ראשונה בחיים קלטתי אותו לפני 15 שנה. זאת אומרת, קראתי אותו הרבה מאוד שנים, לא קלטתי מה אני קורא. פשוט לא קלטתי, לא האמנתי שאני קורא את זה, זה לא, המוח סירב להאמין. יש פסוק, אני זוכר שבת דברים, ביום לפני הגירוש בגוש קטיף. הייתי בבדולח. שם פתאום אני שם לב פעם ראשונה לפסוק הזה. שומרים בני ישראל, בשנאת השם אותנו, הוציאנו ממצרים, להמיתנו במדבר, ולתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. כאילו למה השם הוציא אותנו ממצרים? כי המצרים לא הצליחו להשמיד אותנו, וזה לא היה טוב לו בעין, הוא רצה להשמיד אותנו, אז מה הוא יעשה? הוא הוציא אותנו ממצרים, 10 מכות, קריאת ים סוף, מתן תורה אפילו, כדי להביא אותנו לארץ ישראל, כדי ששמה ימחקו אותנו, ואז יהיה לו כיף. התעלפת, מזל. כי גם אני התעלפתי כששמעתי את זה. זה מה שכתוב. בשנאת השם אותנו, הוציאנו ממצרים, להמיתנו במדבר, ולתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. למה השם הוציא אותנו ממצרים? כי הוא אוהב אותנו או שונא אותנו? קשה לקלוט, אה? קשה לקלוט, נכון? מאוד קשה לקלוט. אי אפשר לקלוט את זה בכלל. כי הוא שונא אותנו. כל 10 המכות, כי הוא שונא אותנו. כל קריאת ים סוף, כי הוא שונא אותנו. זה מה שהם חשבו, זה מה שהם אמרו. ברור שזה הפוך מהמציאות. אלוקים אוהב אותם אהבת עולם, והם קולטים שנאת עולם.
יש לנו תירוצים אולי טובים, כי אחרי 210 שנים תחת פרעה, אחרי חינוך כזה, אדם צריך שרות. הנפש שרותה, לא רק הגוף שרות. אבל זה מה שהם חושבים, שאלוקים פשוט שונא אותנו, ולכן בואו נחזור למצרים, שהיא ארץ זבת חלב ודבש כידוע. זה מה שאומרים, נתן ואווירן. המעט כאילו איתנו מארץ זבת חלב ודבש. אני זוכר שהייתי בשיעור א' בישיבה במרכז, הרב הצבי יהודה זכרונו לברכה אומר, דתם ואבירם קוראים למצרים ארץ זבת חלב ודבש. אני אומר לעצמי, אין דבר כזה. זה לא יכול להיות. אבל הוא אומר את זה בשיעור, ואני מיד אחרי השיעור רץ, פותח את החומש, הוא אומר, לחפש, איפה זה כתוב? כתוב. המוח ממעט לקלוט את התחושה שלהם. אבל זו הייתה התחושה. מאוד מזכיר אגב את התחושה שהייתה לאדם הראשון בגן עדן. אדם הראשון בגן עדן, מה היה צריך לעשות? הוא פותח את העיניים, רואה גן עדן. גן עדן אמיתי, כן? הכי אמיתי שיש. הפירות הכי טובים בעולם, הכי יפים בעולם, הכי מבוסמים בעולם, הכי בריאים בעולם. הכל בשבילו. יש לו את האישה הכי יפה בעולם. מה הוא צריך לעשות? טוב להודות להשם, וזמר לשמחה עליון. כן? אמרו לו, אלוקים, הכל שלך תאכל. אילו היה אוכל, תאכל את הפירות, את פירות גן עדן. הוא היה שר להשם, נכון? היה רוקד, היה אף, זוכה לנבואה, לא יודע מה. נכון? הוא סבאנו בבוקר חסדך, הוא קם, הוא תואם את הטוב האלוקי. מה? סוף הדרך, לא? הוא היה מתמלא כל כך אהבה להשם, היה מתקרב לעץ הדעת? בחיים לא. מה, אני אקח את הרעל הזה? אני משוגע? אלוקים כל כך אוהב אותי, אומר לי, אל תאכל, זה רעל. אז אני אקח את זה? אבל הוא לא אכל מכל פרי הגן. הוא היה מת מרעב. למה הוא לא אכל? חכמנו אמרו, הוא הלך לדעתו של נחש. מה אמר לו הנחש? אלוקים שונא אותך. למה הוא אמר לך אל תאכל מעץ הדעת? כי הוא לא רוצה שתהיה כמוהו. אלוקים מהעץ הזה אכל וברא את העולם. וכידוע שכל אומן שונא בני אומנותו. אדם מרגיש אלוקים שונא אותו. אתה משוגע? אתה משוגע. אבל אנחנו חושבים שזה רק הם? אני מכיר כמה אנשים שחושבים שהשם שונא אותם. בוא נאמר, לא מעט אנשים. כמה רע פה במדינה? כמה רע לי בחיים? כמה אלוקים פגע בי? כמה הוא לא עשה מה שביקשתי? טוב, נחזור, נצא רגע מעצמנו, נחזור רגע לאדם הראשון. זה האדם הראשון. מתי הוא אומר טוב הודות להשם? כשהוא מקבל את הבעיטה ואף מגן עדן, אז מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. בוקר טוב, איפה היית עד עכשיו? זה חטא אדם הראשון. חכמנו אמרו לו, גורש אדם מגן עדן רק כאשר כפר בטובה. מה זה כפר בטובה? כשאמר לאלוקים, אני השם? אתה השם. הבאת לי את הצרת הזאת שנקראת חווה. היא השמה, האישה שנתת עמדי, היא נתנה לי מעץ ואוכל. כשהוא אמר את המשפט הזה, הוא הרגיש את הבעיטה באחוריו. עד אז הוא היה לו צ'אנס, לתקן. אבל ברגע שהוא אמר, אלוקים, אתה שונא אותי, לכן הבאת לי את המחשפה הזאת, אז הוא קיבל את הבעיטה. חצוף.
עם זה משה מתמודד. אומר להם, תסתכלו על התמונה. אתה מסתכל, אתה אומר, אני רוצה חצילים. תראה את התמונה הגדולה. תראה את התמונה הגדולה. אתה הולך להיות עם שמביא ברכה לעולם ונברחו בך כל משפחות האדמה. אתה מסתכל על החצילים? יש תהליך, תהליך לוקח זמן. בית לוקח זמן לבנות. עיר לוקח זמן לבנות, מדינה לוקח זמן לבנות. מקדש לוקח עוד יותר זמן לבנות, לוקח זמן לבנות. תסתכל במבט הכולל. אז מה, אדם בונה בית ובוכה? הוא בונה בית, הוא שמח, הוא בונה בית, יהיה לו בית בסוף. אז לוקח זמן, בסדר, בינתיים צריך שלם משכנתה וכו', בסדר, בסוף יש בית. תראה את המהלך. וכל המזמור הזה, זה. כן? אמרנו, נקפוץ רגע לסוף. הסוף זה התיקון. למנות ימינו כנודה ונביא לבב חוכמה. מהפסוק הזה חכמנו למדו שחכם עדיף מנביא. נביא, יש לו לבב חוכמה. זה לא פשט הפסוק. מכאן למדו חוכמים שנביא לבב חוכמה. גם היום יש כאלה שטועים ואומרים, ניטלה נבואה מנביאים וניתנה לשוטים ותינוקות, נכון? מי שאומר את זה פשוט לא למד את הגמרא. הגמרא אומרת, ניטלה מן הנביאים, אבל לא ניטלה מן החכמים. חכמים הם תמיד נביאים. כי חכם רואה את הנולד. אתה מתבונן, אתה מבין למה הולך לקרות. מבין. זה חכם. מבין, רואה את הנולד. כל אחד שהיא מתבונן, יבין מה הולך לקרות במדינה, בעוד כמה וכמה שנים. איך? יש לך תנח, תלמד, תבין. חכם, עדיף מנביא. והנביאים אומרים לך, תשמע, שוב השם עד מתי בינחם אל עבדיך, מתפלל משה לגאולה. איך יש גאולה? בוא נקרא. קודם כל, סבאנו בבוקר חסדך. תן לנו לסבוע מהטוב שלך. סבאנו מטובך, אנחנו אומרים את זה כל פעם בתפילה, בשבתות וחגים, נכון? אם אנחנו בגן עדן, לפני שנתעסק עם הצדת, בוא נסבע מטוב השם. מה זה נסבע מטוב השם? יש! תקלוט אותו. לא כמו אדם הראשון שישאיר אותו בחוץ והיה עצבני. לא כמו בני ישראל שיש להם מן והם אומרים, אה, לחם קלוקל. סבע ממנו. תספוג את טוב השם. תהנה ממנו. תשיר להשם, תשבח. ממילא נרננה ונשמחה בכל ימינו. זה התיקון. הפך ממה שהיה במדבר 40 שנה, נכון? שמחנו. שמחנו כי מות אין איתנו. שנות ראינו רעה. מה פירוש? אם אדם הראשון קלט את טוב השם, רק אחרי שהוא חטף את הביתה, זה גם מה שקרה לבני ישראל במדבר. מתי הם קולטים את הטוב שהשם עושה להם? אתם קולטים את זה. אחרי העונש של 40 שנה במדבר, שכל הדור שהיה במצרים מת, שיצא ממצרים מת, ורק בניהם נשארים, ואנשים נשארות, רק אז הם זוכים לקלוט. יש פסוק מפורסם, חשוב, הרבי מחב"ד היה מזכיר אותו עשרות פעמים, כי הוא הכי רלוונטי לדורנו. כן? אבל אני אקרא לכם אותו כי הוא מאוד חשוב, מאוד חשוב. פרק כ"ט בדברים. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם. זה היום האחרון של משה, זה המשפטים האחרונים שלהם. ויאמר עליהם, אתם ראיתם מכל אשר עשה אדוני לעיניכם בארץ מצרים לפרעה לכל עבדיו ולכל ארצו. ראיתם? ראיתם את עשר המסות הגדולות אשר ראו עיניך. האותות והמופתים הגדולים מהם. ראיתם, נכון? ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. לא קלטתם את זה. לא קלטתם את זה. והולך אתכם 40 שנה במדבר, לא בלוס למותיכם מעליכם ונלכה לו בלתם את רגליך, לחם לא אכלתם ויין ושכה לא שתיתם, למען תדעו כי אני אדוני אלוהיכם. והנה עכשיו אתם כותב, ותבוא על המקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון ואוגו לך בשביל לקראת הולך מלחמה, ונקם,
וניקח את ארצם, אתם תראו כמה חסד יש לכם. אבל לא קלטתם. מתי הם קולטים? אחרי שדור שלם מת, הוא אחת בעיתה, נכון? לפעמים אדם קולט רק שהוא כותב בעיתה. אבל אומר משה רבנו, לא חייבים לחטוף בעיתה בשביל לקלוט. מה? זה הייתה מתנה. זה הייתה מתנה, שירת הים, כל מה שהיה בים סוף זה כל היה מתנה. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. הם לא עושים שום מאמץ. כתוב, ראתה שבחה על הים, יש לו ראה יחזקאל בן עוזי. לקחו אותם כאילו, לקחו אותם לרגע לחוות את השיא, והחזיר, כמו מעמד הר סיני כזה, מתנה, לא במדרגה האמיתית שלהם. אדם, תראי, אדם קולט לרגע את השיא, זה כמו תינוק שמלמדים אותו באמו את כל התורה כולה, אחר כך הוא יוצא, הכל נשכח, כי זה לא הוא. אבל זה שהוא למד את זה באמו, זה מאפשר לו לדעת למה הוא צריך לחזור. אז גם הם קלטו לרגע את המציאות, שלושה ימים אחרי זה הם מתחילים לבכיין, נכון? ואילון על משה ועל אהרון, שלושה ימים, לא, הם חוזרים לעצמם, זה כמו מתן תורה, הם חוזרים לעצמם אחרי 40 יום, עושים את העגל. אבל מתן תורה נחרט להם בנשמה, ולאט לאט הם מגיעים לקימו וקיבלו. כן? אז גם מה שהיה בקריאת ים סוף, בשירת הים, זה היה הופעה חד פעמית, חשובה מאוד, הכרחית, אנחנו חוזרים עליה, משחזרים אותה כל הזמן. הייתה אמיתית, זה כמו שלוקחים אדם להבדיל, עושים לו, לא יודע מה, מבחוץ מפעילים אותו, מרימים אותו, כן? לא רוצה לומר, תנו לו סמים, אבל זה לא נכון, כאילו, אבל הוא הגיע לאיזושהי תובנה, אבל זה לא הוא. זה כמו עם ישראל שלוקחים אותם בקרמל, אז הם צועקים, השם האלוקים, השם האלוקים. מה קרה אחר כך? הם חוזרים להרגל שלהם. זה חשוב השם האלוקים הזה, כי זה מאפס אותם, מחזיר אותם קצת לתלם. אבל זה לא מה שבונה, מה שבונה זה היום-יום. והם חוו את החוויה הזאת, העליונה, לקחו אותם למעלה ועשה אתכם, אבל אחר כך מחזירים אותם למציאות, לכן משה רבנו מסיע אותם מים סוף. הוא לא משאיר אותם שם. למה הוא לא משאיר אותם שם? כי זה לא מקום בריא לחיות בו. זה, אתה בא, אוסף זהב, כסף, הכל, זה לא שלך. כן? קיבלת את זה כי זה לצורך השיקום שלך. אתם בתהליך שיקום, אבל כמה אדם יכול להיות עם אינפוזיה ועם קביים? זה לא, לא, זה לא הדרך. יש שלב ביניים שנותנים אדם אינפוזיה, תינוק קביים. תינוק מאכילים אותו, משקים אותו, הוא לא צריך לעבוד בשביל האוכל שהוא אוכל. אבל זה לא כל החיים, זה זמני. כן, כן. יש אנשים שאני מספר לך את סיפור חיים שלך, לא לך, כאילו, כללי, וכאילו, גם לך, אבל, וכאילו, אתם, אין לך מה להגיד. אני לא מאשים אותם. אני לא מאשים את בני ישראל, לא במקום של להאשים אותם, כמו שאמרת, ובצדק, הם עברו 210 שנים במצרים, אז זה לא, אי אפשר להאשים אותם. יש כבר מי שדאג להוציא מהם כל טיפה של אמונה, וזה פרעו, כל פעם שהוא הבטיח הוא חוזר בו, אז הם למדו לא להאמין. אני לא מאשים, לא זה המקום, כן? אבל משה רבנו מתמודד עם המציאות הזאת, והוא אומר, אוקיי, בסדר, לא מאשים, אבל בוא נצא מזה, אי אפשר לחיות ככה. מי שחי ככה הוא מולל. תחשבי, אדם שחי בגן עדן, וחושב שאלוקים שונא אותו, וכל הפירות הנפלאים שיש פה זה רעל. ומה שהוא רעל זה המתוק. כאילו, אין לו שום סיבה שבעולם לחשוב ככה, וזה מה שהוא חושב. אבל זה מרגיש לי שונה בין אדם.
נכון, אבל, אבל, אבל אז צריך להוציא אותו מהמקום הזה. לחלץ אותו מהבור הזה, מהבור התודעתי שלו, כן? גם אותם צריך לחלץ מהבור התודעתי. יש הצדקה למה שמרגישים, בסדר. אבל אם לא, אז מה, נשאיר אותם שם כל החיים, גמרנו, תחיו כל החיים בתסכולים האלה ובתלונות וברצון לחזור למצרים, שטות. אדם צריך להיות במקום אחר. מה זה המקום האחר? המקום האחר זה המקום של דוד. דוד המלך זה נביא הגאולה, נכון? מה דוד המלך אומר? דוד המלך כל החיים שלו זה שיר. תהילה דוד, ארונך אלוהי המלך, ועברך שמך לעולם ועד, בכל יום עברכך, כל החיים שלו הוא שר להשם. גם כשאבא שלו שונא אותו, והאחים שלו שונאים אותו, והחותן שלו, שהוא שאול, שונא אותו ורודף אותו, בברכו מפני שאול, הוא שר להשם. נכון? הוא כל החיים שלו שר להשם. גם שנות ראינו רעה. וזה מה שדוד המלך אומר פה, זה מה שאומר כאן בפרק הזה, אומר דוד המלך. אומר משה רבנו, ודוד המלך שר את השיר של משה רבנו. כן? מה הוא אומר? סבאנו הבוקר חסדיך, ונראינו נשמחה בכל ימינו, שמחנו כמות איתנו, שנות ראינו רע, יראה לעבודך פועלך. תראו את המעשים של השם, תראו כמה טוב הוא עשה לכם. ממילא זה ימשיך גם לבנים שלכם, והדרכה זה יחזור על ביניהם, כן? ואז, והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. מה זה המזמור הזה? אומר התרגום, מה זה והיא נועם השם אלוקינו עלינו? את הפירוש שאני אומר לכם עכשיו, תזכרו, אל תשכחו כל החיים שלכם. תזכרו טוב. מה זה ואי נועם השם אלוקינו עלינו? ואי בשימות הדגן עדן מנקודם השם עלנה. שיהיה נועם גן עדן, ריח גן עדן, טוב גן עדן, שמחת גן עדן. עלינו כאן בעולם הזה, אנחנו פה חיים בצפת עיר הקודש. ממילא מעשה ידינו כוננה עלינו, יבנו אותנו, כל מה שנעשה יבנה אותנו. וממילא מעשה ידינו כוננהו, כל מה שנעשה יהיה קידוש השם בעולם. כך זוכה אדם לחזור לגן עדן. הפך מה שעשה אדם הראשון שנבעט מגן עדן. זו הדרך, זו הדרך. סבאנו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. שמחנו כימות אין איתנו, שנות ראינו רעה. ממילא יראה לעבודך פעוליך, והדרכה על ביניהם, והיא נועם. זה הגאולה, זה היציאה מתוך כל המציאות שהייתה להם במדבר 40 שנה. כן. כתוב פה בפסוק כאילו, ולא נתן השם לכם לב לדעת עיניים לראות. כאילו, יש פה את המציאות שהשם לא נתן להם את העיניים לראות, כאילו. כן. מה זה אומר? זה אמור להיות, זה לא מת, זה לפקוח את העיניים, זה לא עבודה של השם. כמו שכתוב, הכל בידי שמיים, חוץ מזה. יכול לתת לכם מן. יכול לתת לכם את הכל. אבל את העיניים לראות, ואת האוזניים לשמוע, ואת הלב לדעת, זה אתם צריכים לעשות. הוא לא נותן לכם את זה. זה אתם צריכים לעשות בעצמכם. כי באמת הכל בידי שמיים. אפשר להביא את ה, כמו שאומרים, אפשר להביא את הסוס לשוקת, אפשר לשתות במקומו. יש העבודה של האדם, זה העבודה של האדם. לכן אנחנו אומרים, סבאנו מטובך. מיצוי כל התפילות של 18 בשבת, הם בפסוק אחד, נכון? קדשנו במצוותיך. יש מצוות שנתקדש מהן. שיש ישועה שנשמח בה, שמח נפשנו בישועתך, נכון? שהלב יהיה טהור, לב לדעת, שיהיה טהור, לא יהיה לו רולת הלב, כן?
תהר לי בן לעובדך באמת. כן? שים חלקנו בתורתך. שיש תורה, אבל שנהיה שייכים אליה. שנהיה חלק ממנה, שלא תהיה עול עלינו, חיצוני. לא חלק מאיתנו. כל התפילות זה זה. זה כאילו תמצית כל התפילות. שזה יהיה חלק מאיתנו, ולא יהיה משהו חיצוני לנו. זה תמצית הפרק הראשון. כמו שאמרנו, זה פרק ראשון תוך 11 מזמורים. מה המזמור האחרון של משה רבנו? זה תפתחו, מזמור קוף. מזמור לתודה. הריעו להשם כל הארץ. עבדו את השם בשמחה. אפשר לשיר את זה, לא עכשיו. בואו לפניו ברננה. דעו כי השם הוא האלוהים. הוא עשנו ולא אנחנו. עמו וצאן מרעיתו. נכון? בואו נשתחווה ונכרע. נברכה לפני עשינו. כי הוא אלוהינו. ואנחנו. זה השיר שהיה צריך לאדם הראשון לשיר. ולא שר. וזה הגאולה. מזמור התודה זה תיאור הגאולה. כל המזמורים בין צדיק לבין קוף, כן? זה המסלול, מפת הדרכים בדרך לגאולה. איך מגיעים מהבחיינות של המדבר לויהי נועם? איך עושים את זה? זה כל המזמורים שאומרים לקבלת שבת, לכו נרננה, כן? בואו נשיר להשם, לכו נרננה להשם, נריע לצור אישנו. בוא נראה את זה, מה שכתוב כאן, כן? ונרננה ונשמחה בכל ימינו. כן? סבאנו, שנסבע את חסדך, את הטוב שלך, לא נבכה עליו, נרננה ושמחה, לכו נרננה להשם, נריע את צור ישראל, קדמה פניו בתודה, בזמירות נריעו לו. רש"י מסביר שם בתהילים, על המזמורים האלה, כל פעם שכתוב שיר חדש, שירו להשם שיר חדש, מזמור שירו להשם שיר חדש, כל שיר חדש, אומר רש"י, אלה שירים של ימות המשיח. זאת אומרת, יש פה עצות של משה שאמר אותם דוד, לנו, לימות המשיח. מה צריך לעשות? לכו נרננה. איך אנחנו אומרים את זה? בקבלת שבת. ומה כתוב בסוף לכו נרננה? אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר. אל תחזרו למה שהיה במסע ומריבה, שאלתם, היש השם בקרבנו עם עין. אשר ניסו נאבותיכם, בחנו לי גם ראו פעולי, 40 שנה, התקעתם במדבר, עקות בדור, ואומר, עם תועה לבבן, והם לידו דרכי. אשר נשבעתי באפי, יבאון המלאכותי, הם יבאון המלאכותי. אל תחזרו לשטות שהייתה במדבר 40 שנה. חוזרים על זה כל קבלת שבת. דיר בלק, תיזהר, תיזהרי, תיזהר. תושב ארץ ישראל, תגיד, וואו, ארץ חמדה טובה ורחבה, גן עדן. סבאנו בבוקר חסדך ונרננה לשמחה בכל ימינו. אומר דוד המלך, אומר משה רבנו, אל תחזור על הטעות שלהם. אל תגיד ארץ אוכלת יושביה. אל תגיד השם שונא אותי. אל תלך כמו שוקולד מריר. כמו מלפון חמוץ. תהיה, תגיד תודה. תהיה כל הזמן במזמור לו תודה. זה תיקון הגאולה. זה תיקון חטא אדם הראשון. בזה זוכים לבשימות עד גן עדן. כאילו כל השיעור הזה זה איך לזכות לבשימות עד גן עדן. אתם רוצים לחיות עם גן עדן כל הזמן? יש כתוב בגמרא במסכת ברכות שכשחכמים היו נפרדים אלה מאלה, היו מברכים אחד את השני. מה היו מברכים? עולמך תראה בחייך. תראה את העולם הבא עכשיו, כן? אז איך זוכים לעולם הבא עכשיו? אז זה כל השיעור שדיברנו. זה הדרך לחזור לגן עדן.
ובאמת זה תודעה נפשית ועבודה נפשית. כי יש הרבה מפריעים בדרך. יש הרבה נחשים שאומרים, לא, אלוקים שונא אותך. לא, הכל רע. אל תהיה נאיבי, תהיה ריאלי. וריאלי זה רע. אז אל תהיה, אז אומר לנו משה רבנו, אל תחסו על השטות הזאת, אל תקשיב לנחש. כל מי שאומר לך ככה, הוא מדקלם לך את העצות של הנחש. לא, אל תאמין להם. אל תאמין לנחש. אל תלך בלשון הגמרא, אל תלך לדעתו של נחש. אלוקים אוהב אותך, וזה דוד המלך, ולכן דוד המלך זכה להקים את מלכות בית דוד. זכה להיות המייסד של בית המקדש. זכה לשיר את כל תהילים. לכן חכמנו תקנו לנו את כל, את חלקים גדולים מתהילים בתוך התפילה. כדי שאנחנו נהיה דוד. שנחיה בתודעה של דוד. שהיא התודעה של גן עדן. שהיא תיקון חטא אדם הראשון. שזה העבודה שלנו. אחת הדרכים לעשות דבר, להביא את התיקון לחטא אדם הראשון, חכמנו אמרו, זה הדלקת נרות שבת. למה הדלקת נרות שבת? כי איך מתקנים לחטא אדם הראשון? מביאים לעולם אור, לא רק אור של נרות, אלא אור של הארת פנים. זה תיקון חטא אדם הראשון. להביא לעולם אור, ולא כמו הנחש שמחשיך פני הבריות. כך כתוב במדרש, מחשכן אפה דברי אתה, שהוא מביא לעולם חושך. זה המזמור. לכן כל המזמורים האלה של, שמפה, כן? זה המזמורים של תיקון. אפשר לעבור עליהם, רק אני אומר לכם באופן כללי, יש במזמורים האלה תיקון לכל הבריאה כולה, שזה כמובן המטרה של עם ישראל, ונברכו בכל כל משפחות האדמה. ויש פה גם תיאור שחלק מהתהליך הצמיחה הזאת, הוא לא כולם שמחים. למשל, השם הלך, תגיע לארץ, ישמחו איים רבים. מה פירוש ישמחו איים רבים? יש לך בלב האוקיינוס איזה אי, כן? אין לו אינטרנט, אין לו טלפון, אין לו פקס, אין לו מייל, אין לו אס-אמס, אין לו וואטסאפ, אין לו כל השאר. אבל, מכיוון שהשם הלך, אז הארץ, האדמה שמחה, וגם אלה שנמצאים רחוק, ואין להם שום קשר פיזי למה שקורה, הם כבר שמחים. כי המציאות שמחה, כי האוויר מתבשם, העולם מתמלא ב... ריח גן עדן, כמו שכתוב במתן תורה, התמלא כל העולם כולו בסמים. ענן וערפ... אבל עם זאת, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסאו. זאת אומרת, כל הטוב הזה מכוסה, ענן וערפל סביביו. ממילא, אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו. מה פירוש? זה אני קורא לכם את מזמור צדיק זין, כן? יש אש לפניו, יש כאלה שהם לא טוב להם באור הזה. האור הזה משגע אותם, זה כמו הטלפים. האור לא טוב להם. הם טוב להם חושך. חושך זה הכיף שלהם. אור זה רע להם. יש כאלה שזה האור. כשהשם הלך תגל לארץ, סמוכים רבים, הם בשיגעון. הם משתוללים. הם רע להם. הם רוצים לעצור את האור הזה.
הם רוצים לעצור את הגאולה הזאת. הם יודעים שזה טוב, אבל הם לא רוצים את זה. אסכם ואספר לכם, סיפור קטן, ובזה אני מסיים. השבוע פגשתי את, יש לי חבר, קוראים לו אברהם סיני. אברהם סיני, הוא גר שהיה פעם בחיזבאללה, ובתהליך הוא הבין את החשיבות של עם ישראל, וכשהוא היה בחיזבאללה הוא עזר לצהל הרבה. פעם פגשתי את המפקד שלו, אמר לי, מה שהוא עשה למען מדינת ישראל, אין הרבה מי שעשו. סיפורים מטורפים. קצור, אנחנו חברים כמו אחים. והוא תמיד מספר לי על ה... הוא אומר, פעם אחת שאלתי את נסראללה, הוא אומר לי, תגיד לי, מה הסיכוי שלך ללחם את ישראל? אין לך סיכוי. אין לך סיכוי. הם כל כך חזקים, הם כל כך חכמים, הם כל כך מתוחכמים, והשם איתם. כאילו, מה אתה הולך לעשות? אתה, יש לך איזה סיכוי מולם? הם יכולים הרי לקטוף אותך ברגע. אז הוא אומר לו, אנחנו לא רוצים לעצור אותם, אנחנו לא יכולים לעצור אותם, אנחנו רוצים רק לעכב אותם. לעכב אותם. הוא אומר, למה? הוא אומר לי, זה מדהים, הם יודעים מה תפקידנו בעולם, ולפעמים יותר טוב מאיתנו, הם יודעים מה תפקידנו בעולם. הם יודעים מה השליחות שלנו, אבל זה רע להם שיהיה טוב. מדהים. מדהים. עדות ממשרדו של נסראללה. זהו בנות, השם ישמור אתכם, ילך אתכם, שכל החיים שלכם תהיו שמחנו כימותי ניתנו, שכל החיים שלכם סבאנו בבוקר חסדיך, שכל החיים שלכם יהיה לכם בשימות עד גן עדן, שהבית שלכם יהיה מלא בשימות עד גן עדן, שהילדים שלכם יהיו מלאים בשימות עד גן עדן, שכל סביבותיכם יחושו את ריח גן עדן, וכן יהי רצון ונאמר אמן.